יום העצמאות שמח, חג שמח, חג שמח לנו, חג שמח למדינתנו, וברוכים הבאים לרגע של חינוך. אפתח בסיפור על דודי, דודי צבי, שקראו לו הרשל, יהודי שנולד בפולניה, היגר לצרפת, ניצול מאימת הנאצים בניסי ניסים בתקופה הארורה היא, עלה לבסופו של דבר לארץ ישראל, לתל אביב, ולבסוף התגורר בירושלים בשכונת בית וגן. יום אחד באתי לבקר אותו, ואני רואה אותו מביט בחלון, וילדים משחקים שם בכדורגל ומרעישים, עושים רעש, בועטים בכדור, נותנים מכה, זה רעש, המולה. הדוד שלי מסתכל ואומר לי, תראה, ילדים משחקים כדורגל. אני אומר לו, דוד צבי, נו מה, לא נורא, לא נורא, ילדים משחקים כדורגל, קצת מרעישים, זה טבע של ילדים. אומר לי, אתה לא מבין? אתה לא מבין? מי האמין שילדים ישחקו כדורגל בירושלים? מי האמין? מי חלם על זה? מי בפולניה? או מי בצרפת לפני הכרזת על עצמאות מדינת ישראל האמין שילדים ישחקו כדורגל בירושלים? ילדינו נולדו תוך מציאות של מדינה. המדינה היא מובנת בעיניהם, המובנת מאליהם. זה מובן שיש מדינה יהודית ויש צבא יהודי. זה מילתא דפשיטא, זה ברור. עכשיו מה שנשאר לעשות זה ביקורת. זה לא מספיק טוב, יש שחיתות והון ושלטון ומערכת המשפט והמשטרה וכו'. עכשיו כל מה שנשאר לעשות זה רק להשמיע ביקורת. אינם יודעים להעריך מה זה מדינה. אינם זוכרים שישבנו 2000 שנה בגלות כסמרטוטים למדרס לאומות העולם, כצאן לטבח יובל. גירשו אותנו ממקום למקום, עינו אותנו, השפילו אותנו, זרקו אותנו, טבחו בנו. עכשיו יש לנו מדינה. אז יש אילו בעיות במדינה הזאת. והתקשורת תפקידה להשמיע את הביקורת כדי לשפר, כדי שנשתפר. אבל עלינו ביום העצמאות לשים את כל הביקורת בצד ולהודות לקדוש ברוך הוא שיש לנו מדינה ושילדים יכולים לשחק כדורגל ולהרעיש ולשמוח ולחיות בצורה חופשית ולא לפחד, ולא להיות, ולא לראות מאומות העולם. שמא יבוא הפריץ ויקל ליהודי, שמא יבוא הקוזק וירביץ ליהודי, שמא יבוא אנטישמי ויפגע ביהודי. עלינו להודות לקדוש ברוך הוא על כך שאחרי 2000 שנה יש לנו מדינה. נספר קצת לילדים שלנו מה היה לפני שהייתה לנו מדינה, ומה המשמעות של חיים כשיש לנו היום מדינה. זה המסר שצריכים להעביר לילדים שלנו ביום העצמאות. חג שמח ומבורך. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית, ונשמח ונגל ביום העצמאות הזה, ונודה לקדוש ברוך הוא על הארת פנים ועל חסדו הגדול עלינו ועל בנינו. שלום, שלום.